קילומבו, מיוזיק, טכנולוגי, פאן. היי, כאן אייל גלדר מקילומבו. לכולנו יש סמארטפון בכיס שמסוגל היום לצלם סרטוני וידאו באיכות סבירה ומעלה. אבל מה קורה כשאתם מנסים לצלם סרטוני וידאו ובסופו של דבר תוצאת האודיו, מה ששומעים בסופו של דבר, הסאונד, נשמע בין בינוני לכל כך גרוע שאי אפשר להשתמש בו. כמה פעמים למשל צילמתם ברכה לחברים באמצעות הסמארטפון וגיליתם שהתוצאה מלאה בהד עד כדי כך שאי אפשר להשתמש בה? או למשל צילמתם אובייקט, בן אדם, ילד שנמצא רחוק מהמצלמה שלכם ולא שומעים אותו כמו שצריך בסרטון. גם אם אתם משתמשים במצלמה מקצועית והתוצאה הוויזואלית שלכם מעולה, אם אין לכם ערכה אלחוטית שמחברת מיקרופון אלחוטי אל המצלמה המקצועית שלכם, סביר להניח שתוצאה שלכם מבחינת הסאונד תהיה בינונית מאוד. המיקרופון החדש של סנייזר נקרא Memory Mic והוא פתרון אדיר לבעיות סאונד בווידאו. נכון שיש היום שוק לא קטן של מיקרופונים שמתחברים ישירות לתוך הסמארטפון, אבל אין שום פתרון דומה שמספק איכות סאונד כזאת עם החופש המוחלט להתרחק עם המיקרופון וללכת איתו לאן שרוצים ולקבל תוצאה באיכות גבוהה כל כך. אז האפשרות הראשונה לשימוש בסנהייזר ממורי מייק זה בעצם מה שאני עושה כרגע. העמדתי את הסמארטפון שלי על חצובה משהו כמו 4.5-5 מטר ממני ואני מצלם ממרחק כזה ואתם יכולים לשמוע אותי בצורה מאוד מאוד ברורה, כי בעצם הסאונד שהמיקרופון הזה מקליט מוקלט על הזיכרון שלו. זה אומר שאני גם יכול לצאת מהפריים וללכת לאן שאני רוצה, להתקרב או להתרחק, ואתם מקבלים עדיין סאונד ברור וסאונד יציב. זה אומר שאתם יכולים לצלם בצורה הזו הרצאות למשל ולהניח את המיקרופון הזה על השולחן של המרצה או להצמיד אותו לבגד של המרצה. אתם יכולים להניח את זה אפילו על שולחן משחק של ילדים ולצלם את הילד שלכם כשאתם מתקרבים או מתרחקים או זזים עם המצלמה ממקום למקום. ובעצם כל שימוש שבו תרצו לעשות שימוש בווידאו המוצלח מספיק של המצלמה בסמארטפון שלכם וסאונד איכותי ומקצועי מאחת החברות המובילות בעולם, סנהייזר. שימוש נוסף הוא הקלטת אודיו בלבד על ידי הממורי מייק של סנהייזר. במצב כזה אתם יכולים להקליט את האודיו בלבד ולצלם עם מצלמה מקצועית לצורך העניין, כשהשימוש בסופו של דבר נראה בדיוק כמו בדוגמה הקודמת, למעט הסינכרון שאותו תצטרכו לעשות בעצמכם בתוכנת העריכה שלכם. והשימוש המתבקש, הבסיסי והנוח הוא שימוש בממורי מייק כמכשיר הקלטה נטו ללא צילום וידאו בכלל. מפעילים את ההקלטה במצב אודיו, מניחים את המיקרופון האלגנטי במקום נוח וקרוב לאובייקט, ולאחר מכן מסנכנים את האודיו לטלפון ומשם לכל תוכנת עריכה או לשימוש כמו שהוא. המיקרופון קומפקטי ושוקל כ-30 גרם וכרגע מגיע בצבע לבן בלבד. יש לו חיבור USB-C לצורך הטענה וכפתור הפעלה יחד עם נורת LED. את המיקרופון אתם יכולים פשוט להניח קרוב לאובייקט המצולם או להצמיד לבגד באמצעות הקליפס הגמיש המגנטי המיוחד. את רגישות ההקלטה של המיקרופון תוכלו לקבוע באמצעות האפליקציה. באפליקציה עצמה, לפני שאתם מייצאים את הוידאו, תוכלו גם לקבוע את כמות הסאונד שמגיעה מהמיקרופון המובנה של הסמארטפון, במידה וצילמתם עם הסמארטפון, אל מול האודיו שהוקלט אל הממורי מייק, ואולי זו הדוגמה הכי טובה בשביל להבין כמה הממורי מייק הזה ישפר את איכות הסאונד שלכם. בואו ונראה כמה דוגמאות. אבל אין שום פתרון דומה שמספק איכות סאונד כזאת, עם החופש המוחלט להתרחק עם המיקרופון וללכת איתו לאן שרוצים ולקבל תוצאה באיכות גבוהה כל כך. להתקרב או להתרחק ואתם מקבלים עדיין סאונד ברור וסאונד יציב. זה אומר שאתם יכולים לצלם בצורה הזו הרצאות למשל ולהניח את המיקרופון הזה על השולחן של המרצה. בהפעלה ראשונית מתאמים את המיקרופון והטלפון במרחק של מספר סנטימטרים. אחרי ההתאמה אתם יכולים להתחיל הקלטת אודיו או וידאו, ובסיום ההקלטה אתם מסנכרנים את השניים. אלה בעצם שני המצבים היחידים שבהם הטלפון והמיקרופון צריכים להיות קרובים האחד לשני. הנה כמה נקודות שכדאי לזכור לגבי הסנהייזר ממורי מייק. הוא תואם לאייפון או לאנדרואיד. המיקרופון המובנה שלו הוא מיקרופון אומני, רב-כיווני, באיכות מקצועי של אחת החברות המובילות בעולם, סנהייזר. ההתאמה היא קלה ופשוטה בבלוטות'. רזולוציית ההקלטה היא 16 ביט ו-48 קילו הרץ. סינכרון האודיו שהוקלט אל הטלפון מתבצע באמצעות רשת אלחוטית כדי שההעברה תהיה מהירה ושאיכות הסאונד תישמר ללא דחיסה. קיבולת הזיכרון של המיקרופון הוא עד 4 שעות הקלטה, והסוללה מספיקה גם היא ל-4 שעות עבודה. כדי שיהיה לכם פשוט וקל להבין את האיכות של המיקרופון הזה, הקלטנו את כל הסרטון באמצעות הסנהייזר ממורי מייק. את כל הפרטים, המחיר וההזמנה תוכלו למצוא באתר של קילומבו, kilombo.co.il. סנהייזר ממורי מייק, עכשיו לקילומבו. Quilombo, COIL.